מתחילים לפתור את בחינת הבגרות שאלון 803 מועד ב' קיץ 2016. המלצה חמה שלי, כנסו לאתר, תדפיסו את הבחינה ונסו להתמודד איתה לבד לפני שאתם צופים בפתרון. אנחנו נדבר על זה גם בסוף הבחינה. יאללה, בואו נתחיל. דני רצה לקנות 20 עפרונות ועטים סך הכל. מחיר כל עפרון 10 שקלים, ומחיר כל עט גבוה ב-20% ממחיר עפרון. המחיר הכולל של העפרונות והעטים הוא 2014 שקלים. כמה עטים וכמה עפרונות רצה דני לקנות? נתחיל קודם כל בהגדרת משתנים. נקרא ל-X כמות עפרונות. ויש לנו גם עטים. עכשיו, סך הכל הוא רצה לקנות 20 עפרונות ועטים ביחד. אז אם הוא קונה X עפרונות, הוא יקנה 20 פחות X עטים. בעיקרון היה אפשר גם לעבוד פה עם X ו-Y, עם שתי משתנים. לדעתי העבודה עם משתנה אחד מפשטת את הפתרון, בגלל זה אני עובד עם משתנה אחד. אז אלה המשתנים שלנו. מחיר כל עפרון 10 שקלים. ומחיר עט גבוה ב-20% ממחיר עפרון. מה זה 20%? אם אני רוצה לחשב כמה מחיר עט, אז זה בעצם, זה ה-100% ועוד ה-20%, כי הוא גבוה ב-20%. כלומר, אני לוקח את ה-100%, את המחיר המקורי, ועוד 20% חלקי 100, כי זה באחוזים, שווה 120 חלקי 100, שווה 1.2. כלומר, זה מקדם ההתייקרות ב-20%. אם ניקח את מחיר העיפרון ונכפיל אותו ב-1.2, נקבל את מחיר העת שגבוה ממנו ב-20%. אז מחיר העת הוא 12 שקלים. מחיר עת 12 ש"ח. אוקיי, אז יש לנו את המשתנים, מצאנו את המחירים ואנחנו ממשיכים הלאה. המחיר הכולל של העפרונות והעטים הוא 214 שקלים. נבנה לזה משוואה. כמות כפול מחיר. המחיר של העיפרון הוא 10 שקלים. אז 10x זה בעצם עלות העפרונות. ועוד עלות העטים, שזה 12. מחיר קולט 12 כפול הכמות. עלות העפרונות ועוד עלות העטים שווה יחד 214 ש"ח. נפתח סוגריים, נפתור משוואה עם נעלם אחד. אוקיי, העברתי פה אגפים, ואני אחלק במינוס 2, ונקבל ש-X שווה 13. כלומר, 13 עפרונות. ועכשיו, אני רוצה לדעת כמה העטים, אז 20 מינוס 13 שווה 7. אז בעצם ניתן תשובה מלאה. דני רצה לקנות 13 עפרונות ו-7 עטים. אוקיי, זו התשובה של סעיף א'. כאשר דני עמד לשלם, התברר לו כי יש לו רק 200 שקלים. המוכרת הציעה לדני הנחה של 9% על העפרונות. האם לאחר ההנחה, הנחה זו, יספיקו לדני 200 השקלים שברשותו? בואו נראה כמה עולה כל החבילה הזאת לאחר 9% של הנחה על העפרונות. מתוך ה-100% מורידים 9% חלקי 100, כי אנחנו מדברים על אחוזים, שווה
91 חלקי 100 שווה 0.91. אם ניקח את המחיר המקורי של העיפרון, 10 שקלים, ונכפיל את זה במקדם הנחה של 9%, נקבל את המחיר החדש. כלומר 10 כפול 0.91 שווה 9.1. אז זה המחיר החדש לעיפרון, 9 שקלים ו-10 אגורות. עכשיו בוא נעשה עוד פעם אותו חישוב עם אותה כמות, ונראה אם אנחנו מגיעים מעל או מתחת ל-200 שקלים. אז אנחנו מדברים על 13 אפרונות, אז 13 כפול 9.1 ועוד 7 כפול 12, קיבלנו 202.3. אז התשובה בבית? לא, כי הסכום לאחר הנחה עדיין גבוה מ-200 שח. זהו, סיימנו את השאלה הראשונה, אנחנו ממשיכים הלאה. שאלה שנייה בגיאומטריה אנליטית, הנקודות A 6-5 ו-B 2-3 הן קודקודים של משולש שווי השוקיים ABC. עד כאן הסרטון החופשי. הסרטון המלא עם פתרון של כל בחינת הבגרות זמין רק למנויים של אתר הגורים. ולא משנה אם אתם מנויים שלנו או לא, חשוב שתכניסו לראש שאין תחליף לעבודה עצמאית שלכם לבד. בלי שתראו את המורה איך הוא פותר את התרגיל בכיתה, בלי שהמורה הפרטי יסביר לכם, ובלי לראות פתרון באינטרנט. רק אתם לבד עם הבחינה. אז אני מציע לכם וממליץ להיכנס לאתר לשאלון 803, תדפיסו את הבחינה, תתנסו להתמודד איתה לבד, ואם אתם נתקעים, תצפו הפתרון. יאללה, שיהיה לכם המון בהצלחה, ואני מקווה לראות אתכם באתר הגורים. להתראות.